של עידן, שהוא מפקד ביחידה מיוחדת של חילוץ והצלה בבסיס זיקים. ברגע שהחלה המתקפה של חמאס, עידן ושאר המפקדים בבסיס נלחמו בכל כוחותיהם להגן על הטירונים שהיו בבסיס, והצליחו לחסום את הכניסה של המחבלים. הוא נפצע קשה מאוד, כעת מצבו משתפר, הוא מושפט בבית החולים באשדוד, עשו אותה שם, ומצטרף אלינו עכשיו איתן, אבא של עידן. שלום, בוקר טוב לך. בוקר טוב לי, בוקר טוב לכולם. קודם כל, איך הוא? עידן מתאושש, הוא חטף פגיעה לא קלה, אבל הוא חזק, והוא אחרי ניתוח, והוא מתאושש. מאילו פציעות הוא סובל? הוא בעיקר נפגע מירי, נכנס לו קליע דרך הלסת, עבר דרך הכתף ויצא בצוואר שלו. וואו. תגיד, כשאתה יודע לספר מה קרה שם, את סיפור הקרב? זאת אומרת, הצלחת לחבר חתיכה לפאזל כדי להבין מה קרה שם? הבעיה הכי גדולה של הסיפור זה שיש כל מיני זוויות לסיפור. אתה יודע, כל עמדה היא מעודכנת, היא יודעת לספר את הזווית שלה. ולכן שמעתי כמה גרסאות, עדיין אין באמת חיבור של כל הסיפורים לגרסה אמיתית, אבל אני יודע בגדול, כמו שאמרת בפתיח, ברגע שהייתה להם הקפצת מחנה להגנת המחנה, הם פשוט לקחו את כל הטירונים, שמרו אותם בתוך המגוניות, אך ורק המפקדים, הקצינים, המממים, המקים, קפצו לעמדות הגנה, ומיד, ממש מיד, לקראת 7:30, התחיל שם קרב, אני קורא לזה קרב הירואי, גם הקצינים הכי בכירים הגדירו את זה ככה. לפני הקרב, רגע, מה התפקיד שלו בעצם? עידן הוא מפקד כיתה, הוא קיבל כיתת טירונים ממש לפני חודשיים, מחזור אוגוסט 23. הוא 1.5 שנה בצבא, התפקיד הראשון שלו בפיקוד, וזה בעצם מה שקרה, הם רק המפקדים קפצו להגנת המחנה, וברגע שהתחיל הקרב, עידן נפצע ממש בהתחלה של הקרב, המשיך כמובן לירות ולהילחם עד שאפסו כוחותיו, ובאיזשהו שלב כבר, אתה יודע, נהרגו שם כמה לוחמים גיבורים מאוד. 7 מפקדים בקרב הזה. נפצעו קשה. כן, אני לא רוצה, 7 לוחמים, כי אני לא יודע בדיוק מי מהם מפקד, מי מהם לא מפקד, אבל כן, מספר קצינים ומקים, כן, היה שם, הם נתנו עבודה מאוד קשה. שמע, להגן על שיש לך אחריות עירונים, אתה רק נלחם בחוף נפש, העיקר לשמור על החבר'ה האלה שהם בסך הכל חודשיים בצבא. תגיד, ידעת שהוא נמצא בתוך קרב, שהוא במצוקה? בשבת תקשרת איתו? זה פשוט מדהים, ניב. עידן סימס לי ולאשתי בשעה 7:04, זה כתוב לי בוואטסאפ, אחרי שהייתה הזעקה ראשונה, אבא, אמא, אתם בסדר? אבא, אמא, אני בסדר. הכל טוב. ומאותו רגע הוא כבר לא היה יותר זמין בוואטסאפ. אנחנו כל השבת מטפסים על קירות, מנסים להבין. כנראה שפספסתי איזה דיווח 2 על זיקים, ואני בתמימותי, אני אומר לעצמי, טוב, הוא מפקד עירוני, מה כבר יכול להיות זיקים? הייתי שם 10 פעמים בכל הטקסים שלו. ואני פשוט עד 12:30 בלילה, קיבלתי אינדיקציה ראשונה, אתה תתפלא, ניב, דרך האינסטגרם של הבת זוג שלו, הבנתי, איזשהו חבר לגדוד שלח לבת זוג שלו הודעה באינסטגרם שעידן פצוע, והוא לא יודע לאן פינו אותו, והוא לא יודע באיזה מצב הוא. היא מיד התקשרה אליי, היא לא יודעת בדיוק איך לאכול את ההודעה הזאת, כי זו הודעת אינסטגרם, היא לא ידעה פייק, לא פייק. אני פשוט התקשרתי לבחור הזה לטלפון, וברגע שהוא שמע שזה אני, אבא של עידן בצללי, הוא הבין שהוא צריך לספר לי, הוא סיפר שהוא נפצע,
הוא לא יודע להגיד איפה, הוא לא יודע להגיד איפה לאן הוא פונה. ואז התחילו הטלפונים, התחלנו לחפש אותו בבתי חולים, ברזילי, באסותא. מצאנו אותו פה. תאר לעצמי שהדרך לבית החולים ועד הרגע שאתה רואה אותו, ובאמת ככה מצליח לחבק ולדעת שהוא, זה באמת השמיים נופלים. גיהנום, ניב. אני גר בראשון לציון, 25 דקות נסיעה באחד בלילה לאסותא, נסיעה שלא נגמרת. פשוט לא נגמרת. מגיעים לפה אתה רואה את הבן שלך מחובר לכל המכשירים האלה. העולם שלך קורס באותו רגע. אתה יודע, ניב, זה מדהים, אני חייב לספר לך משהו. אחרי יומיים או 3 הוא התעורר, פעם ראשונה שהוא פתח את העיניים. הדבר הראשון שהוא שאל, זה לא איפה אבא, זה לא איפה אמא. הוא פשוט צעק, מה עם החיילים שלי? מה קורה איתם? מי שומר עליהם? זה הדבר הראשון שקפץ לו בראש אחרי שהוא מונשם 3 ימים. מדהים. הילד הזה, זה מדהים. אין לי מילה אחרת. מפקד אמיתי. החבר'ה האלה, כל החבר'ה האלה. תגיד, סיפרתם לו, הוא זוכר את הקרב, הוא זוכר הכל? אז כמו שאמרתי לך בהתחלה, הוא זוכר את הזווית שלו. אני יכול להגיד לך שעד לרגע זה הוא לא מודע לכל התרחיש. הוא מודע ל2 הרוגים בלבד כרגע. אנחנו אותו הולכים לספר לו את כל הסיפור, כי אין מה לעשות, הוא חייב בסוף לדעת את התמונה האמיתית. במקרה יש פה בבית חולים עוד גיבור שפצוע מהאירוע. זה אותו גיבור, קוראים לו יואב קליין. הוא הבחור שרץ לעידן אחרי שעידן נפצע, משך אותו, הרים אותו על הרגליים, רצו ביחד למיגונית, ובשלב הזה הבחור הזה נפצע. פשוט מדהים, פשוט מטורף. מדהים. אם זה לא גיבור, מה הוא גיבור? לגמרי. תגיד, מה מבחינת שיקום? זאת אומרת, איך הולך לראות השיקום? איך הולכים לראות את החיים שלו עכשיו? אנחנו אופטימיים, האמת שגם הרופאים מאוד אופטימיים. הרופאים באסותא, האחיות, זה משהו באמת, אתה יודע, אם יש קצת מזל בתוך החוסר מזל, זה הדברים האלה, שהפציעות שלו ברות שיקום, והטיפול שהוא מקבל פה הוא טיפול, לא יכולתי לחלום על טיפול יותר טוב מזה. יש דרך ארוכה, דרך קשה, אבל אופטימיים, אנחנו אופטימיים, חזקים, ועידן הוא ילד מדהים, הוא יודע להתגבר, הוא יעבור את זה. אני בטוח ב100%. ועם הורים כאלה ועם אבא כזה, אני בטוח שהוא יעבור את זה. איתן, תודה שדיברת איתנו. תודה. תמשיכו לעטוף את הילד, שלחו לו חיבור גם בשמנו. ואתה יודע, עם כל הקושי וכל הכאב, היה פה נס גדול. העיקר, זה מה שחשוב שהוא עדיין איתנו. לגמרי. תודה רבה, ניב. תודה לכולם.